אחרי זה אני אספר על החלק העליון. מעל עמוד הכניסה אתם יכולים לראות שהכניסה מחולקת לצד ימין וצד שמאל. מעל הצד הימני והשמאלי יש 3 דמויות. יש את יוסף, מתחתיו יושבת מריה עם קפוצ'ון על הראש, ועל הברכיים שלה יושב ישו. עד כאן מזהים, רואים? בלילה זה קצת קשה, היא מחזיקה תינוק, שזה ישו. למטה, מעל עמוד הכניסה. יש? בעצם עמדת הפיסול הנמוכה ביותר מתייחסת לחיות כפר. אותן חיות שקיבלו, חבר'ה, דוקטור, לא בא לשמוע, לא להפריע, אבל אנא, תודה. אותן חיות בעצם קיבלו את פניו של ישו כשהוא הגיח לאוויר העולם, בבית לחם, אומרים שהוא נולד באסם, ובעצם אותן חיות הן החיות שקיבלו את פניו. אפשר לראות חזיר, תרנגולת, ברווז, חמור, סדרת הפסלים הנמוכה ביותר, אוקיי? משמאל הכניסה, בסדרת הפסלים השנייה, אפשר לראות 3 אנשים שהם קוראי ברך ומסתכלים לעבר ישו, ישו התינוק. רואים את אותם 3 אנשים? אלו הם המלאכים המאגיים. יש כאן מישהו שהוא נוצרי? כן. לא, אני לא. נוצרים? אתם מכירים את המלאכים המאגיים? את קתולית? לא. לא, אתה קתולי? מרוני. מרוני, אז זה... אני רוצה להיות נוצרי. אותם מלאכים מאגיים הם בעצם מלאכים שהגיעו מהמזרח הרחוק, ולפי הכוכבים הם יודעים שישו מגיח לאוויר העולם, ובכוכבים כתוב שהוא ייוולד בבית לחם, לכן הם מגיעים לבית לחם, עוזבים את המדינות שלהם ומביאים לו מתנות, מור, לבונה וקטורת. עד היום פה כל 6 לינואר הילדים משאירים נעליים על הבלקון, וב7 לינואר מקבלים את המתנות. גם אתם עושים את זה? אז בעצם גם מתחילים כאן הסיילים. זה חג המלאכים, כמו אותם מלאכים שהגיעו לראות את ישו ונתנו לו את המתנות שלו. אפשר לראות גם מסביב לעמוד הכניסה, בלילה זה קצת יותר קל, עיגולי בטון. יש 12 עיגולי בטון, שזה בעצם 12 המזלות, 12 החודשים. רואים מעל הכניסה כל מיני עיגולים. מעל הכניסה גם יש כמו מין קקטוס, פה הם קוראים לקקטוס הזה שושנת בית לחם. כמו שושנת יריחו, שושנת בית לחם, מכיוון שישו נולד בבית לחם. הצד הזה מתייחס לשמחה, איתו אנחנו מתחילים, אנחנו עוד מעט נראה צד קצת פחות שמח, שמתייחס למוות ולייסורים של ישו. את הצד הזה תכנן גאודי, הוא מאוד מאוד כהה. בשעות היום רואים שהוא הרבה יותר שחור כתוצאה מזיהום אוויר, מפיח, לעומת הצד השמאלי החדש, שבנוי בתבניות בטון ולא חציבה באבן, שהוא לבן, הוא פשוט עוד לא הספיק להתלכלך ולקבל זיהום. בואו נעבור לצד שני של הכביש, משם נאמץ פחות את הראש ונראה את החלק הגבוה יותר, שבעצם קורא למבנה כנסיית המשפחה הקדושה.